אם כן, מה יש לנו בתמונת היום? תמונת היום שלנו היא סקר מנדטים של חברת החדשות. על פיו, במקום הראשון עם אליפות מלאה 30 מנדטים לליכוד, יש עתיד יורדים ל-21 מנדטים, המחנה הציוני הם במחנה של ה-13 מנדטים. אתה יכול להמשיך להראות לנו? יפה. הרשימה המשותפת עם 12 מנדטים, יכול להיות שהם יקבלו עוד מנדט בהסכם עודפים עם הרשימה של אלי ישי, ואז הבית היהודי עם 11 מנדטים, מרץ עם 7 מנדטים, יהדות התורה 7, כולנו 6, ישראל ביתנו 4, ש"ס 4, ואורלי לוי 5. אני הייתי כמה עכשיו עומדת על השולחן ורוקדת נוכח ה-30 מנדטים, אבל אם אורלי לוי יש לה כאן 5 מנדטים, אבל גם בסקר, רגע, גם בסקר של ערוץ 10, שלא כלל את אורלי לוי, הליכוד על 29 מנדטים מתחזק, ויאיר לפיד נשאר על 24 מנדטים, אבל המחנץ יורדים עוד. כן, אבל בשורה הגדולה של הסקר הזה זה שגם ש"ס וגם ליברמן ככה על הגבול. עכשיו, ליברמן צריך להיות מטורף כדי ללכת לבחירות, עוד מעט נדבר על זה, אבל אם זו המציאות, איך תדע, בסוף ליבי יכול להיות עם 30 מנדטים. אני מציע לכם, למה שלא תרוצו? אני אגיד לך, אם אתם תרוצו גם כן, אז בכלל יש סיכוי שזה. יש לך ספק שאנחנו נרוץ? לא, אני לא אליסה, אתם נהנים מזה. צריך להיות כל אידיאולוגי, מישהו צריך להגיד את האמת. כן צריך שהם ירוץ, ירוצו, אם יחד עם אלי ישי, הם כן יעברו את אחוז החסימה. כמו פעם קודמת. הם לא, לא, אבל הם, ואולי גם תקומה שיצטרפו אליהם, ואז יהיה להם. יש גם פייגלים. אני רוצה לכפור בסקרים האלה. אלה סקרים לא רציניים, לא אמינים, הם מסתמכים מאוד מאוד על אינטרנט. אני אומר את זה כמי שנכנס לתוך עולם הסקרים ולמדתי עד כמה הסיפור הזה הוא ברובו פייק. אז נא לא להתרשם מהסקרים. אבל דרוך, הסקרים הרגילים... כמובן חוץ מהסקרים של ישראל היום, שהם כמובן בסדר. הסקרים שאני עשיתי בישראל היום, ביקשתי שהם יהיו לאורך כמה ימים, בשיטה הישנה, ולא רק על אינטרנט. אבל okay. בשיטה הישנה, הראל, מילה, בשיטה הישנה, למה, מה הטענות כלפי הסקרים בשנים האחרונות, שהן לא באמת משקפות? הם לא היו בשיטה הישנה. את החשם, את זה אתה רואה ב... הם לא היו בשיטה הישנה. שמי, אנחנו לא נדון בסטטיסטיקות של סקרים, כי זה אם יש דבר שגורם לי לרצות באמת לדפוק את הראש בשולחן הזה, זה סטטיסטיקה, כן. תודה שאתה פונה אליי. תקשיב, אני חייב להגיד לך משהו. קודם כל אני קורא לחבריי הימנים, ויש לי יותר חברים ימנים מחברים שמאלנים, להיות נאמנים למצפון שלהם, ואם הם מאמינים באמת להצביע לידידי איתמר עם עוצמה לישראל. התחלנו את הקמפיין, היום התחלנו את הקמפיין. חייבים להיות נאמנים למצפון. גם אם זה מזבז מנדט. הוא יהיה כוכב הבחירות שלנו, הוא יהיה כוכב הסרטונים. בית, אני אגיד את זה שאני לא מאמין באף מילה, אבל אתה איש עקבי. אתה ימין, לא, הוא מרכז, אל תקטע את חוץ מחשבתי. בית, גם לפי הסקרים האלה, בניגוד למה שענבל אומרת, גם עם אורלי לוי וכל אלה, השמאל יוכל להקים קואליציה רק עם המשותפת, ואני לא רואה את זה קורה. נקודה סוף, אז זה הכל. קורה. השמאלנים, כדי להיות בשלטון, ימכרו את האימא שלהם, וילכו עם הרשימה המשותפת. אבל הוא בכלל אימא. ילכו עם חנין זועבי. אנחנו בני בית. ילכו עם אחמד טיבי. יאיר לפיד. דרך אגב, אחמד טיבי הוא אחלה. אם אחמד טיבי היה רץ לבד, הייתי שוקל לבחור בו. טיבי, הסכם עושה, אני מזכיר לך. בן ד זה ערן זהבי, ערן זהבי, בן דוד של זועבי השופט. יפה. לפני שנמשיך, לכנוע אותו זה לא יספיק. הוא צריך להיקלע במקום שגם יסתמו עם זמם. שבוע בחברון והוא ארי אחר, תאמין לי. לפני שנמשיך, חברון אחר. הייתי. היה לי קצת. הוא היה באילטון של ברוך, מה קורה לך? אחר כך הזה, שמסעדת משלן מתחת.